אילן, תודה רבה, נתת לי טיפ נהדר, אני אקח את מה שאמרת לי, אני אעבוד עליו ואני אשתפר. היה מישהו לפני 4 חודשים ואמר, תשמע, אתה עומד מול במות ואתה מדבר, אבל אתה נראה נורא, אתה שמן. ראית איך אתה נראה? אמרתי, אוקיי, תודה רבה, נתת לי מתנה גדול לעמוד, איך אני יכול להתקדם? מה אני יכול לעשות כדי לשנות את זה? הוא אומר לי, בוא, תשמע, יש לי תוכנית דיאטה. הוא נמצא פה, הבן אדם הזה, המדהים הזה, ובזכותו ירדתי 20 קילו. אבל למה? יכולתי לקחת את זה למקום של הריסוק, ואמרתי, לא, אני לא אקח את זה למקום של הריסוק, אני אתעל את הפגיעה הזאת, אני יודע בה, אני אכיר בה, ואני אצמח מתוכה. תדעו לכם שמישהו פוגע בכם, יש לכם הזדמנות אדירה, לקחת את זה, להגיד, תודה, נתת לי מתנה. כן? בעלך פגע בה. מה לך? דבר שהוא כביכול לא נכון בכלל. זו האמת שלו, ככה הוא רואה. בסדר, יכול להיות שהוא טועה במה שהוא אמר, אבל האמת, בפנים, זה פגע בה, כי הוא אמר את האמת. משהו ממה שהוא אמר, יש פה אמת. אוקיי? אני לא יודע מה, יש בזה אמת, קחי את זה, תתעלי את זה, תגידי תודה רבה, תשפרי אותו דבר אתה, וככה בונים וככה צומחים. ואם אתה כבר זכית לראות אדם שלילי, אל תיתן לדבר להשפיע עליך ולגרום לך לחזור על זה. חבר'ה, זה לא בושה לבקש עזרה מהזולת המקומי. יש בזה משהו נפלא, יש בזה משהו ענק. כשאתה בא למישהו, אפילו הפשוט ביותר, תחשבו, עכשיו אני ניגש לאדם נכה, על כיסא גלגלים, זקן, מכוער, גם לא חכם כל כך, ואז אני מתכופף ואומר לו, תסלח לי, יש לך איזו עצה טובה שאתה יכול לתת לי לחיים אולי? מה עשיתי? ביקשתי ממנו עזרה. מה עשיתי? עצה. גרמתי לו לאושר עילאי. אבל אני גם בטוח לקחתי איזשהו טיפ מזה. זה לא בושה, זה כבוד עצום לבקש עזרה מהסביבה שלך, מהיקום, מאלוקים, מכולם, להצהיר על מה אני צריך עזרה. אוקיי, ועוד דבר, כמו שאתה מבקש עזרה ואתה רוצה שיתנו לך באופן טוטלי, גם אתה תן מכל הלב. כשאתה עושה משהו, תעשה את הדבר באופן מוחלט. ביקשו ממך לעזור במשהו, תעשה את זה באופן טוטלי. קצת יותר טוב ממה שביקשו. האמת והאנרגיה הולכים ביחד. כשאדם לא דובר אמת, אין כוח למילים שלו. אין לו כוח בעצמו לפעול. אם אתם רואים אדם נבוב וחסר אנרגיה, תדעו לכם, זה כי הוא לא מדבר אמת. כי כשאדם מדבר אמת, לפחות כפי שהוא חושב ורואה אותה, יש לו כוח. תזכרו את המילים האלה ונלך איתם ביחד. כי טוב, לעשות טוב, לתת מכל הלב, לאהוב את הזולת, להעריך את עצמך בתת ההכרה, תקחו מה שדיברנו על התוויות היום, מחשבות חיוביות פלוס אמת, זה מה שרצינו להשיג היום. ביטחון עצמי ואנרגיה טובה ובהצלחה לכולנו מהיום.